תודה רבה לפרופסור נפתלי וגנר, ואני שמח להזמין עכשיו, מאוד שמח להזמין את דוקטור יואל גרינברג. יואל גרינברג הוא פרופסור, הוא מרצה בכיר, עוד מעט פרופסור, לא? במחלקה למוזיקה באוניברסיטת בר אילן, ונגן ויולה ברביעת כרמל. הוא בוגר האוניברסיטה העברית שבה עשה BA במתמטיקה ומחשבים, ושם כתב את עבודת הדוקטורט בהנחייתו של פרופסור וגנר. בשנים 2010-2012 עשה את הפוסט-דוקטורט שלו בחוגים למוזיקה ולביולוגיה אבולוציונית באוניברסיטת פרינסטון. אני כבר מתחיל להילחץ. מחקריו של יואל עוסקים בהתפתחות של צורת סונטה במאה ה-18 כמערכת של ארגון עצמי בקשרים בין מוזיקה לאומנות בראשית המאה ה-20 ובזיהוי ממוחשב של סגנון מוזיקלי. מאמרים מפרי עטו ראו אור בכתבי עת מובילים בעולם, בהם Journal of Musicology, Music and Letters ועוד. ספרו על התפתחות צורת הסונטה יראה אור בקרוב בהוצאת אוקספורד. יואל נשוי לחוקרת המוח שלומית יובל גרינברג ואב לארבעה ילדים חמודים במיוחד, והיד עוד בטח נטויה. כותרת ההרצאה של יואל היא מוזיקה מכניסטית בין סכמות גלנטיות ומוזיקת קובייה לתעשיית הפרוטזות והנשק במאה ה-18. אני כבר מרוצה, בבקשה. תודה לי, יונתן, גם על ההקדמה המחמיאה והנעימה, אבל בעיקר על ההזדמנות לדבר לכבודך, בני, באירוע הזה, ולברך אותך גם על מה שיצא לאור וגם על מה שעשית והמעבר לשלב הבא. אני מציג לכם פה איזשהו מין סנונית מחקרית בעצם, מין משהו שבו אני לא מתיימר להיות מקיף בשום דרך, ומראה, חושף בפניכם כמה כיוונים אפשריים של מסע שאני מקווה לצאת אליו מתישהו. אז אין פה שום יומרות להיות מקיף לגמרי, לחסות את כל הכיוונים, אבל אני מקווה שאני אפתח פה כמה כיוונים מעניינים. אבל אני רוצה לפתוח בדוגמה מוזיקלית, אז הראל, אם תוכל בבקשה להנמיך קצת את האורות כדי שגם נוכל לראות. מישהו זיהה? הרי וגנר זה לא, סליחה? רמז, אז וגנר זה לא. אז יש פה כמה אנשים שמבינים קצת במוזיקה, תסתכנו. היידן, מוצרט. אז כל התשובות נכונות, ויש עוד כמה. בעצם מדובר במעשה תלאים שהרכבתי. התחיל בהיידן, המשיך בדיטרסדורף בן זמנו, המשיך עוד פעם בהיידן, לזה הרכבתי את מוצרט, ובסופו של דבר לקחתי קטע של פלייל, ומתוכם בניתי אקספוזיציה של צורת סונטה, שנשמעת כמו יצירה אחת מושלמת, זאת הסיבה שגם השמעתי את הרביעה שלי מבצעת אותה, כי אף רביעה אחרת בעולם לא ביצעה את השילוב המוזר מאוד הזה. הסיבה שאני משמיע לכם את זה, כי בעצם היכולת להרכיב דברים מתוך חלקי פאזל שונים ולצאת בסופו של דבר עם שלם שהוא סך של חלקים שבאו ממקומות שונים, זו תכונה ייחודית לתקופה הקלאסית ולתקופת הגלנט. ומה שאני רוצה לעשות פה זה לשאול מה ההקשר שבתוכו המודולריות הזאת צומחת, העולם המאוד מיוחד הזה, צורת המחשבה, לשאול מהי צורת המחשבה הזאת, בתוך איזה הקשר היא צומחת,
ובניגוד למה? ובניגוד למה, זה, אני אלך דווקא אחורה, כי היום אנחנו נוטים לתפוס מוזיקה במונחים הרומנטיים מאוד, האורגניציסטיים, של איזשהו פרי של השראה אורגנית שצומחת לה, כמו בציור הזה של פיליפ אוטו רונגה מראשית המאה ה-19, ופה אנחנו רואים את המשורר יושב בצד שמאל של התמונה, המשורר עם הנבל שלו, ושואב את ההשראה מהתינוק שיושב לו על המעיין, מעביר את זה הלאה לתינוק שנותן השראה למעלה, משם לאישה שהיא לא רק היסטרית במאה ה-19, אלא גם מקור של השראה ושל פריון, ממנה חזרה אל התינוק, וחוזר חלילה במין מעגל אורגניציסטי קלאסי. הסוג הזה של מחשבה אורגניציסטית על המוזיקה של המאה ה-19, דנו בו הרבה מאוד, בהרבה מאמרים שונים, והסיבה היא שזה מאוד מאוד אטרקטיבי לחשוב על מוזיקה ככה, בתור משהו שהוא צומח מהטבע באופן טבעי. יש פה גם מחשבה על המוזיקה כמשהו שצומח, כמו צמח מתוך גרעין אחד, שאי אפשר, לתוך ישות אחת שהיא כולה שלמה ואי אפשר לפרק אותה. דוגמה, עוד משהו שאני רוצה להראות פה בתמונה הזאת של רונגה, שקשור לאורגניציזם ואיך שבונים דברים כדי לתת את התחושה הזאת של שלמות אחת, היא שיש פה סדרה של קשתות. הקשת הראשונה היא הקשת התחתונה שם של שני הכרובים, מעל זה הקשת שעושה המוזיקה שעולה מהמשורר ועוברת דרך התינוק לאותה אישה, ויש לנו קשת נוספת שזה הכיפוף של התינוק שיושב למטה, ואפילו הברכיים שלו מזכירות לנו את אותה הצורה, וכך שמתקבלת איזושהי אחידות לכל התמונה דרך הארגון שלה ברבדים שונים באותה הדרך. אם ניקח דוגמה מוזיקלית, אז הדוגמה אולי המצוטטת ביותר היא הרביעה מספר 2 של ברמס. כמו נשמע את המשפט הראשון, שכמו שנפתלי אומר, זה משפט שאם נחכה עד שהוא ממש יסתיים, אז נהיה פה לנצח, אז אני אצטרך לקטוע קצת בברוטליות. גם יש לנו מערכת של קשתות, הנושא הראשון, ארבעת הצלילים הראשונים נותנים לנו קשת מוטיבית, והקשת הזאת גם מקבלת הדהוד בליווי בוויולה, ממש על אותם הצלילים, קצת בערבוב סדר, בסדר הפוך, וגם על גבי כל הנושא כולו, שגם הוא בנוי בצורה קשתית, כך שאפשר לומר שברמס, אפשר ממש להלביש אותו על רונגה, ואני לא ידעתי איך לכופף כבר את המנגינה כולה, אם מישהו פה יודע להתעסק בפוטושופ יותר טוב ממני, אז אולי יוכל ללמד אותי. אבל העיקרון האורגניציסטי פה הוא ברור, והקשר לטבע הוא קשר שמתבטא גם במבנה המוזיקלי, גם במקורות ההשראה של המוזיקה של ברמס או של רונגה, וחודרים גם לתפיסות של הטבע באותה עת, במאה ה-19, למשל האורפפלנץ הידוע של גתה, שהוא מין הצמח, מין יצור פסוידו-אבולוציוני שגתה הגה, הצמח שממנו כל הצמחים יצאו באופן אורגני, והוא אפילו באחד הספרים שלו, אחת הדמויות מוצאת את האורפפלנץ. יש לו גם אורטיר, החיה שממנה כל שאר החיות צמחו. אז אורגניציזם זה מה שיש לנו במאה ה-19 במוזיקה הרומנטית, מה אם כן יש לנו במאה ה-18? מה שברור זה שיש לנו משהו שונה לגמרי, כי אם הנגזרת,
הראשונית והברורה ביותר של אורגניציזם זה שאי אפשר לנתק את החלקים מתוך השלם, הרי שבתקופה הקלאסית אנחנו רואים ניתוקים כאלו קורים שוב ושוב. אפילו אם אנחנו מתחילים בדוגמה כמו בטהובן, ובטהובן בסוף חייו, כשבטהובן כותב את הרביעייה אופוס 130, המוציא לאור לא רווה נחת מהפרק האחרון, הפוגה הגדולה, ומבקש ממנו בתיווכו של קארל הולץ, הכנר השני של הרביעייה שביצעה את זה, להחליף את הפרק האחרון בפרק אחר. עכשיו, במציאות אורגניציסטית קשה מאוד לחשוב איך מעשה כזה יכול להיות מוצדק. זה כמו להגיד למישהו, אני לא אוהב את השחקן הזה בהצגה, אבל אני לא אוהב את הרגל שלו, אז אם תוכל לקחת את הרגל שלו ולהחליף ברגל של מישהו אחר, זה כמעט לא נתפס. אבל בטהובן בכל זאת, יום אחרי זה, כבר עונה, אין שום בעיה, אני אפרסם את זה בנפרד, את הרגל הזאת היא תעמוד בפני עצמה, ואני אתפור רגל חדשה לרביעייה. ובטהובן הוא לא לבד בזה. הפרקים נוטים לנדוד בתקופה הקלאסית בין יצירות. גם הרביעיות המאוחרות של בטהובן, ברביעייה אופוס 132, אחד הפרקים נכתב במקור עבור 130, אבל לא הסתדר לו, אז הוא העביר את זה. זה גם משהו שבתפיסה אורגניציסטית לא כל כך עובדת. אם נלך קצת אחורה, היידן, שבכל כך הרבה מקרים נוטים לפרש את הסימפוניות שלו בתור מין מהלך ארוך שהפרק האחרון פותר את הבעיות שהציגו בפרק הראשון, אז ג'יימס ובסטר עושה את זה, ובארץ איתן חיימו עסק בפרשנויות כאלו, אבל גישות כאלו, עם כל האטרקטיביות שלהם, יש להם קצת בעיה כשאנחנו מסתכלים על מכתב שכתב היידן ב-1768, על הביצוע הבכורה של הקנטטת האפלאוזוס שלו, ושם שואלים אותו איזה מבוא לכתוב לקנטטה הזאת. אז הוא אומר, תיקחו איזושהי סימפוניה שלי, מה שבא לכם, וכל מה שאתם צריכים לעשות זה לבצע איזשהו אלגרו ואת האנדנטה, והפרק הראשון של הקנטטה הזאת ששלחתי לכם, היא כבר תהווה את הפרק האחרון שמסיים את היצירה, היא תעמוד במקום הפרק האחרון. זה גם משהו שהוא לא הגיוני, זה כמו לקטוע, לערוף את ראשו או את רגליו של היצירה. אם הייתה איזושהי בעיה שנפטרת בסוף, הרי שהיא כבר לא תיפטר בגרסה שהיידן מעודד את אותם הנזירים לעלות, כך שגם פה יש לנו תופעה קצת משונה. גם כשהיידן מתבקש לעבד לשלישיית פסנתר את סימפוניית לאודון שלו, הוא מגיע למסקנה שהפרק האחרון פשוט לא מתאים לפסנתר. אז מה הוא עושה? האם הוא כותב פרק אחר שמתאים יותר? לא, אפילו את זה לא. הוא אומר, תעזבו, תפסיקו בפרק השלישי, אפשר להפסיק שם. השם, לא צריך את הפינאלה, כי השם לאודון, על שם הגנרל המפורסם, כבר יעשה מספיק בשביל המחירות, ואין צורך בפרק אחרון. וזה קורה לכל אורך התקופה הקלאסית. כל אחד שמכיר את הפרקטיקות של ביצועי אופרות במאה ה-18, שזה נראה לנו נורא זר היום, אבל היו עושים שם דברים נורא מוזרים. אם היה סולן טוב בקלרינט בעיר מסוימת, והיו מעלים אופרה שאין בה אריה לקלרינט, אז מלחין מקומי היה כותב, מחליף אריות בתוך האופרה באריות שיש בהם סולו קלרינט מרשים. לדוגמה, קלרינט זה דוגמה אחת, אבל זה כמעט בכל עיר שהעלו אופרה של מוצרט למשל, אז המלחין המקומי גם סיפק כמה פרקים משלו שהחליפו את האריות המקוריות. דוגמאות קצת יותר מוזרות הן דוגמאות כמו הסימפוניה מספר 37 של מוצרט. עכשיו אני מניח שאף אחד מכם לא שמע את הסימפוניה 37 של מוצרט בביצוע חי, בקונצרט, והסיבה לזה היא פשוטה. שרק החצי דקה הראשונה היא באמת של מוצרט. מוצרט למעשה לקח סימפוניה של מיכאל היידן והחליט שהסימפוניה הזאת לא מתאימה לביצוע פומבי בלי מבוא איתי, ולכן מה הוא עשה? הדביק לה פרוטזה, הדביק לה מבוא איתי משלו, שלימים חשבו, מכיוון שהוא העתיק כבר את כל הסימפוניה בכתב היד שלו, חשבו שהסימפוניה היא שלו, של מוצרט. אבל למעשה רק המבוא איתי, הדקה הראשונה של הסימפוניה ה-37 של מוצרט, היא מעט מוצרט, ולמעשה מדובר במעשה כלאיים בדיוק כמו זה שהשמעתי לכם בתחילת ההרצאה הזאת. מעשה כלאיים רק שהוא באמת נעשה לא על מנת ללמד ולא על מנת להתחכם, אלא כי ככה היה, ככה נהגו אז, ולא הייתה להם שום בעיה לראות את הדברים ככה.
אולי הדוגמה האחרונה של פרקים שנודדים היא דוגמה שמתקשרת למחקר של נפתלי על הקונצ'רטי של מוצרט, כשכמה מהקונצ'רטי המוקדמים שלו הם לא יותר מאשר עיבודים של פרקים של סונטות של מלחינים אחרים מאותה התקופה, ראופח, אקארט, יוהאן כריסטיאן באך, קארל פיליפ אמנואל באך ועוד רבים וטובים וגם פחות טובים, שמה שמוצרט עשה זה לקחת את הפרקים שלהם ופשוט להוסיף להם ריטורנלי, להוסיף להם את קטעי התזמורת ולהשאיר את הקטעי סונטה כקטעי סולו בתוך היצירות האלו. כל הדברים האלו הם לא נתפסים מבחינת המחשבה, הנדידות האלו של פרקים, קשה מאוד לתפוס אותם מנקודת מבט אורגניציסטית, והשאלה היא איך אנחנו כן תופסים אותם, מה המחשבה המוזיקלית שמתרחשת פה. אז לפני שאני אענה, אני רוצה להגיד שהדברים נעשים עוד יותר חמורים, כי זה לא רק שפרקים נודדים בין יצירות, אלא שאפילו נושאים נודדים להם בין יצירות. למשל, הנושא הבא שאנחנו נשמע מתוך הרביעיית פסנתר המוקדמת שכתב בטהובן מופיע גם בסונטה לפסנתר אופוס 2 מספר 3. בואו נשמע אותם ברצף. שפה אין מצלמה בתוך הנברשת, או מעל הנברשת. בספר שיצא לפני כעשור, טוען רוברט גרדינגן, חוקר מאוניברסיטת נורת'ווסטרן בארצות הברית, הוא מציג סדרה של סכמות גלנטיות. סכמות גלנטיות זה למעשה אבני בניין, שמהם היו המלחינים במאה ה-18 בונים את היצירות שלו. היו לוקחים סכמה אחת, מדביקים לה סכמה אחרת וכן הלאה, ובעצם המלאכה של המלחין, כפי שגרדינגן מציג, היא לדעת לשלוט בסכמות האלו, לדעת לכתוב עליהן וריאציות, ואז כל מה שהוא צריך לעשות זה לשרשר ביניהם. כמו אבני לגו או חלקים של איקאה, חלקים גנריים של איקאה, שיכולים להתאים לכל יצירה, לכל רהיט, אז כך גם מלחין היה אמור לכתוב. והסכמות הגלנטיות האלה מאוד קל להשתכנע שהן באמת קיימות בצורה אולי מתוחכמת, במיוחד אצל מוצרט ואצל היידן ואצל בטהובן, אבל הן קיימות ועוזרות גם לדבר על המוזיקה. גם זה הרעיון של בעצם לקחת משהו שבא מבחוץ ולבנות את היצירה מתוך מודולים שונים, הוא רעיון אנטי-אורגניציסטי ולמעשה נשמע קצת מכני. ואם אנחנו מדברים על מכניות, אז אני רוצה לעבור לתיאורטיקן בין המאה ה-18, היינריך כריסטוף קוך. כשקוך כותב על המלודיות, איך כותבים מלודיות, דבר ראשון הוא קורא לפרק על הכללים המכניים של המלודיה. אז שימו לב למילה הזאת, מכני, הדבר הכי רחוק מאורגניציסטי שיש, המכניות, וזה גם מתאים לתוכן. כי קוך מתאר איך אפשר למעשה לכתוב פרק שלם באמצעות כתיבה של משפט מוזיקלי קצר, משהו כמו יונתן הקטן, ולהרחיב אותו לאט לאט באמצעים מכניים. את התיבה הזאת באמצע מכפילים, את התיבה הזאת באמצע, פה משחילים עוד איזושהי תיבה, וכן הלאה, ולאט לאט הוא יוצר, מתוך משפט מוזיקלי קטן, הוא יוצר יצירה שלמה שהיא למעשה לא יותר מאשר משפט מוזיקלי מורחב. הדרך שהוא עושה את זה, מכנית לגמרי. בהקשר אחר הוא מתאר את מה שמוצרט עשה, את הדרך לכתוב קונצ'רטו, הוא אומר תכתבו סונטה ואז תעטפו את זה בקטעי ריטורנלו. כך שהמחשבה שלו היא, וזה ספר שמייעץ למלחינים מתחילים איך אמורים לכתוב, המחשבה היא לא רק שהיא מכניציסטית, לא רק שהיא מכנית בגישה שלה, אלא שהיא גם עושה את זה בלי בושה. זה מה שהוא אומר שצריך לעשות ושם את המילה מכני, שזו מילה שנראית לנו נורא נורא רחוקה מעולם המוזיקה. הדברים
לגמרי משתוללים בעוד שני מקרים שאני רוצה להסתכל עליהם לפני שאני עובר להשפעות החיצוניות ולקצת הקשרים. אז אחד מהם זה משחקי קובייה שהיו נפוצים במאה ה-18, ושאחד מהם יצא לאור לפחות תחת שמו של מוצרט, גם קרל פיליפ אמנואל באך וגם קירנברגר וגם היידן, כולם היו חתומים על משחקים כאלה, ולא ברור עד כמה הם בדיוק כתבו אותם או שפשוט השתמשו בשם שלהם כדי למכור. אבל במקרה של מוצרט, אתם רואים שיש פה ארבע שפות, זה מספר איך לכתוב ולסים, to compose without the least knowledge of music, so much German waltzes as one pleases by throwing a certain number with two dice. אין, את לא צריך לדעת שום דבר על מוזיקה, זורקים קוביות, ולפי זה אפשר להלחין. אז בעצם מה היה? הייתה טבלה, ובתיבה הראשונה, A, זורקים את הקובייה ובהתאם למספר, את שתי הקוביות, בהתאם למספר שיוצא, בוחרים, מקבלים איזשהו מספר, אז נגיד קיבלנו, זרקנו 11, קיבלנו את מספר, את המספר 3, אז אנחנו עוברים עכשיו לטבלה, מסתכלים על מספר 3 ורושמים את הצילים שרשומים שם, רשמנו את זה, מתקדמים הלאה, זורקים שוב וכן הלאה, ובסוף מקבלים יצירה. אז בואו ננסה לשחק. נזרוק את הקובייה, יצא לנו 4, אנחנו הולכים לטבלה של מוצרט ומקבלים את התיבה הזאת, זורקים 6-6, יצא 6-6, מקבלים עוד תור, אז יצא לנו התיבה הזאת, וכן הלאה, 6-3, הולכים למספר 9, מחפשים בהתאם ורושמים את התיבה הזאת, ומפה זה רץ, 7, מקבלים את התיבה הזאת וכן הלאה, לא נלאה אתכם בתיבה-תיבה, ובואו נשמע מה יוצא. יצירה מוזיקלית, ואפשר ליצור כמה יצירות מוזיקליות שאתם רוצים. למעשה, אני חושב שאפשר ליצור ככה יותר יצירות מוזיקליות באמצעות המערכת הזאת, מאשר כמות החלקיקים שיש ביקום. אז תעבדו קשה, אם מי שרוצה לעשות את זה, יש פה אתר אינטרנט שמגריל באופן רנדומלי מינואטים של מוצרט, ולסים של מוצרט מתוך זה, אז אתם מוזמנים לשחק. כל פעם יוצאת יצירה אחרת. יש תיבות שחופפות לפעמים, אבל יצירה אחרת כל פעם. עוד דוגמה נורא נורא מוזרה היא מדריך שכתב קירנברגר לדרך שבה אפשר לייצר יצירות במהירות, בלי להתאמץ. למי שיש לו איזושהי בעיה, אין לו מספיק השראה או אין לו מספיק זמן, אז הוא אומר, בואו אני אגיד לכם שיטה איך אפשר לכתוב הרבה יצירות מהר, וככה קוראים לספרון הקטן הזה שלו. וקירנברגר אומר, תעשו דבר פשוט, תקחו יצירה של מלחין ידוע, למשל באך. אז הוא לוקח ג'יג מתוך סוויטה של באך. ואז הוא אומר, תעשו דבר פשוט, תקחו, תשאירו את הבאס, ועכשיו תלחינו מחדש את הסופרן בצורה שתתאים לבאס. אז זה מה שהוא עושה, הוא כותב סופרן חדש, אבל דואג שזה יתאים לבאס. ועכשיו מה עושים? משאירים את הסופרן ומחליפים את הבאס. וקיבלנו יצירה חדשה לגמרי. עכשיו המשחק הזה של קפד ראשו, תחשבו על זה במונחים אורגניציסטיים, למשל תחשבו על ברמס שהיה קשר בין כל הרמות השונות של היצירה, זה בלתי אפשרי. אי אפשר לקחת את החלק העליון ופשוט להחליף אותו במשהו חדש לגמרי ואז את החלק התחתון, זה לא מסתדר, כי הכל אמור להיות עם, לפחות עם תחושה, עם רושם, שהכל נוצר מתוך מקור אחד. המקרה הזה אגב של
של קירנברגר מזכיר את השאלה הפילוסופית על מקוריות, הספינה של תזאוס או הגרזן שמחליפים לו את הראש ואחר כך את הקט, האם זה עדיין נשאר, האם זה עדיין אותו הגרזן? אבל השאלה הזאת, המעבר לתזאוס ולעולם הספנות, הספינה שהחליפו לה את כל החלקים עד שהיא, עד שהחליפו את כולם, האם זה עדיין הספינה של תזאוס, זה מעביר אותנו באופן טבעי מעולם הרוח והיצירה לעולם של חפצים, ובכלל מרחיבה את היריעה לכדי השאלה, מה ההקשר הרחב יותר לתפיסה המכניסטית הזאת של מוזיקה שמתבטאת בכל הדוגמאות האלו. עכשיו אני רוצה רק לסייג ולהגיד שאני לא מדבר פה על, אני לא מתכוון להציע שיש פה השפעות ישירות בין הדברים, אלא מין אקלים של איך תופסים מה זה דבר, מה זה דבר טכנולוגי, מה זה דבר, מה זה מוצר שמוציאים לשוק, ובהקשר הזה גם מהי יצירה מוזיקלית. והדברים שראינו פה מציגים כל מיני תכונות משותפות. יש לנו חילופיות, האפשרות להחליף חלקים, פריקות, אפשר להוציא משהו ולהפריד אותו לשים בצד, או בדידות, שכל דבר עומד בפני עצמו עם פונקציה משלו. אני רוצה להסתכל על שלושה דברים שונים שבהם הדברים האלה באים לידי ביטוי. הדבר ראשון, היחס לחפצים וליצור של חפצים. השני, קישורים בין העולם המכניסטי לעולם המכני לעולם הטבעי, ולבסוף, תפיסות במאה ה-18 של הטבע. אז נתחיל בתעשיית הנשק. במאה ה-18, בסוף המאה ה-18, שנת 1790, 20 בנובמבר מול מלון האנבליד בפריז, עמד אדם בשם אונורה בלנק, אונורה בלנק, והראה איך הוא מסוגל מתוך כמה חביות שעמדו מסביבו, הוא מסוגל להוציא באופן רנדומלי חלקים ולהרכיב נשק, כל פעם נשק מתפקד, ואת זה הוא הראה מול קהל של פוליטיקאים, של אנשי מדע ושל אנשי צבא. עכשיו, הדבר הזה לא מפתיע אותנו, אנחנו, כן, חלקי חילוף, זה מוכר לנו, אבל חלקי חילוף לא היו בשימוש כל כך נרחב לפני המאה ה-18. מה שעשה בלנק באותה הדגמה, הייתה השיא של תהליך שהתחיל די הרבה שנים לפני כן, אפשר לראות פה את חלקי החילוף של אחד הרובים שהוא מראה, וזה תהליך שהתחיל בשנות ה-20 אצל גיום דשא, אבל גם דשא היה לו אב רוחני, וזה האדם מאוד מאוד מעניין בשם כריסטופר פולהם, שהיה מדען שוודי מרתק, שאחת השוליות שלו היה לא אחר מאשר סוודנבורג. מה שפולהם עשה, הוא בנה את השעון הראשון שיש לו חלקים מתחלפים. בזה הוא מראה לא רק את השוודיות שלו ואת הקשר שלו לאיקאה, שאנחנו נראה עד כמה, שזה לא סתם בכלל ההשוואה הזאת, אבל גם על הרוח החדשה של הדברים באותה התקופה, שמובילה לאט לאט לקראת המהפכה התעשייתית. אותו פולהם עשה גם א' ב' מכני, אז זה ממש נראה כמו תרשים של איקאה, וא' ב' המכני הזה מראה מה כל אחד, מה כל יצרן צריך להכיר כדי לדעת ליצור דברים, והוא כותב פולהם, או לפחות תלמיד שלו מצטט אותו, שאומר שמי ששולט בזה יהיה כמו משורר שיכול לכתוב שיר, את השיר היפה ביותר באמצעות שימוש בא' ב', אז כך גם טכנאי יכול ליצור משפטים באמצעות האותיות המכניות האלו. כלומר, ליצור מכונות שעושות עבודה, מלאכה מורכבת. עכשיו, האנלוגיה הזאת של פולהם, היא מזמינה אותנו לחציית גבולות האלו, אבל יותר מזה, היא עושה את הקשר הזה בכיוון ההפוך. כן? הוא מסתכל על, כדי להסביר איך העולם המכני הזה עובד, הוא אומר, כן, זה מניח כמובן מאליו שככה משורר עובד, באופן מכני של הרכבה. פולהם היה אגב מכניציסט כל כך קיצוני, עד שסוודנבורג אחרי מותו כתב שהוא ראה את פולהם יושב בעולם הרוח, הוא מרכיב חתולים, ציפורים וילדים מכניים, זה אגב עונשים שאחר המוות, וכאשר המציא מכונה מאפשרת תקשורת עם רוחות רעות, הוא הושלך למחשכים העמוקים ביותר של הגיהנום וניטל ממנו כושר ההמצאה.
אז פולהם היה עם כך מכניציסט מאוד מאוד קיצוני, וסוודנבורג כבר מרגיש עם זה לא נוח, אבל חציית הגבולות הזאת, והיכולת לראות את העולם באופן מודולרי לגמרי, ולחשוב באופן מודולרי, שמזכיר לנו את אותם הסכמות של גרדינגן, חציית הגבולות הזאת הייתה מסימני ההיכר של המאה ה-18. למשל, בתחילת המאה ה-18, התעשייה של הפרוטזות קיבלה תנופה חסרת תקדים, במיוחד אצל רופא הולנדי בשם, אני לא יודע בדיוק איך קוראים לזה, איך הם קוראים את זה, שאלתי חבר הולנדי והוא אמר לי פרדן, אז אני מקווה שככה, הוא הראשון שייצר פרוטזה לרגל שנעה באופן חופשי. ובכיוון ההפוך, בכיוון, פה הוא רתם את המכניקה לטובת הטבע או לטובת הגוף האנושי, אז בכיוון ההפוך, השעון הפרחוני של לינאוס, לינאוס הבוטניקאי, גם שוודי, הרבה שוודים יש לנו היום הידוע, עושה מהלך מאוד יפה, הוא אומר בואו, יש פרחים שונים שנפתחים בשעות שונות של היום, אז בואו ניצור שעון מתוך חלקים שהם אורגניים, נרתום את האורגניות לשם, כדי ליצור משהו שהוא למעשה בדרך כלל מכני. בתור דוגמה אולי אחרונה, הגילוי של אברהם טרמבלי, שהיה בוטניקאי וביולוג, סליחה בעיקר ביולוג, הגילוי שלו של ההידרות, יצורים שכשחותכים אותם באמצע, גילה שחותכים אותם באמצע, אז הראש מצמיח זנב והזנב מצמיח ראש, ולמעשה הם לא מזדקנים אף פעם, והם כל הזמן מתרבים, ממש כמו הקירנברגר, שהוריד את הראש, והוריד את הראש וראש חדש צמח, הוריד את הזנב וזנב חדש צמח, יש תיאור מאוד יפה של זה מעיתון לונדוני מאותה התקופה, סטיריקן בריטי בשם צ'רלס הנברי וויליאמס, הוא כותב ככה, And it is a reptile of so strange a sort that if it is cut in two, it is not dead. Its head shoots out a tail, its tail a head. Take out its middle and observe its ends, here a head rises, there a tail descends. Or cut off any part that you desire, that part extends and makes itself entire. אני מדלג, Lord, I must see it, or I am undone, the Duchess cried. Pray, can't you get me one? I never heard of such a thing before. I long to cut it and make 50 more. I'll have a cage made up in taste for mine, and Dickie, you shall give me a design. כל התיאורים המכניסטיים האלו גם מתחברים לתפיסה של הטבע באותה התקופה. אמנם פרשנויות מכניסטיות של העולם והטבע לא נולדו במאה ה-18 והיו קיימות כבר במאה הראשונה לפני הספירה, למשל אצל לוקרציוס ואצל אפיקורוס לפניו, כשדיברו על העולם בתור אטומים שמתנגשים זה בזה. אבל במאה ה-17 הדברים מקבלים תאוצה, והובס וגסנדי מציגים תפיסות מכניסטיות די קיצוניות, ואפילו דקארט, שלכאורה הבחין בין הגוף המכני לבין הנפש, למעשה תיאר בכך שתי מערכות מכניות נפרדות. ובכל זאת, המאה ה-18 הביאה לשיא את החשיבה המכניסטית. הדוגמה אולי המובהקת ביותר היא הספר האדם המכונה של ז'וליאן אופרה דה למטרי, שהכותרת בה מדברת בעד עצמה, ושם הוא טוען שבניגוד לתפיסה של דקארט, שאומרת שיש הבדל בין בני אדם לכל שאר עולם הטבע בגלל הנפש, אז למעשה כולם, לדעתו של למטרי, הם סוגים של מכונות. ההבדלים הם רק הבדלים ברמת המורכבות, והאנלוגיה שבה הוא משתמש מאירת עיניים. היחס בין האדם לקוף, הוא אומר, ולרוב החיות התבוניות, זהה ליחס שבין המטוטלת הפלנטרית של הויגנס לבין שעון יד של ז'וליאן לרואה. התפיסה ההיררכלית הזאת, שלא ראה הבדל מהותי בין מודל של כוכבי לכת לבין שעון יד פשוט, חוץ מברמת המורכבות, מזכירה כמובן את התפיסה של כוך, שלא ראה הבדל, אולי במקום להגיד בין מה למה היא לא ראה הבדל, פשוט נעשה פרפרזה על כוך, היחס בין פרק של סימפוניה של היידן לבין מחול גרמני פשוט, זהה ליחס שבין המטוטלת הפלניטרית של הויגנס לבין שעון יד של ז'וליאן לרואה. כאשר כוך קורא לחוקי המלודיה במאה ה-18 מכניות, לא מדובר באנלוגיה, באלמה או ברעיון חינוכי בלבד, אלא בשיקוף של תפיסות עולם בנושא המהות של דברים בעולם בכלל.
אבל אל לנו להסיק מכך שהמעבר מהמאה ה-18 למאה ה-19 מהווה מעבר מעולם של מלאכותיות לעולם של טבעיות, שכן אותה מוכניות ששכנה בלב ליבה של המוזיקה של המאה ה-18, שכנה גם בלב התפיסה של הטבע באותה העת. תודה רבה לכם על ההאזנה.